תזכור מאיפה באת. דע מאין באת, תזכור את זה. רבותיי, מקרא ביקורים זה מטרת העולם. הקדוש ברוך הוא רוצה להטיב לנברא, ואיך הם ייהנו? רק בתנאי אחד. רק בתנאי אחד, מראשית כל פרי האדמה. אשר נתת לי השם, תזכור מי נתן לך את זה. תזכור מאיפה באת. עכשיו אתה יכול להודות, אל תהיה כפוי טובה. הגדתי שאיני כפוי טובה, אל תהיה כפוי טובה. אתם יודעים מה זה כפוי טובה? הוא כופה את הטובה, הוא מזיז אותה הצידה כדי שלא יראה אותה, כאילו לא עשו לו כלום. איי איי איי, קראתי היום על אחד הגדולים, הוא כל כך היה מקפיד, סופר על הרב דסלר, עליו השלום, היה צדיק יסוד עולם, אז תלמיד שלו, הוא כותב לו הרב דסלר, אני מתפלא עליך שאתה לא יודע להודות לי, ואיני צריך את התודה שלך, רק דע לך פגם ובפגמי הנפש הנוראים של האדם, שאיננו יודע להודות על טובה, פגם, רבותיי זה חולי, זה פצע, זה מחלה, זה חלודה. הלו, תהיה שמח, תדע להגיד תודה. יש אנשים שיודעים רק להתלונן. את התלונות שלהם הם עושים, מה זה, בסריות. וכשהם מקבלים טובה, הם לא יודעים להגיד מילה אחת. תודה. מה תודה, על מה תודה? מה הוא עשה? אתה לא מתבייש? ראיתי היום סיפור מביא. אחד הגדולים, כשהבן שלו עלה לארץ, אז היה איזה רב אחד שעזר לבן שלו ועזר לו בקליטה ועזר לו, אז שהוא שמע על זה ואמר, אני חייב ללכת להודות לו. והוא בעצמו היה ראש ישיבה גדול, תלמיד חכם עצום. הוא נסע ברכבת 9 שעות של זמנו, רכבת ששוברת העצמות, 9 שעות. הוא עמד בתור להתקבל אצל אותו רב. אחי, מה כבודו עושה פה? אומר לו, באתי להודות לך שעזרת לבן שלי. הוא אומר לו, נו, ומה עוד? אומר לו, זהו. אומר לו, בשביל זה באת 9 שעות ברכבת? אומר לו, וכי, מה חשבת? מה, אני לא אבוא להגיד תודה? הייתי חייב לבוא להודות לך. 9 שעות ברכבת, הלוך 9 חזור. הוא נסע 18 שעות כדי להגיד תודה.